לונה, הרצה המיוחדת במינה, מאת סיגל מגן. כשלונה הייתה קטנה, היא הייתה רצה מיוחדת במינה. כולם ידעו שאם צריך להביא משהו מהקצה השני של הכפר, לסמוך על לונה תמיד אפשר. היא רצה להביא פירות שיבשילו על העץ, רגע לפני שהפרי הבשל התפוצץ. היא רצה להביא מגע של רוח מהים, כשהיה ממש חם. והיא רצה להביא טיפות של מים מענן בשמיים, רגע לפני שהטיפות הגיעו לאדמה. אבל הייתה פעם אחת שבה לונה נכשלה במשימה. למרות שהיא רצה מהר, משהו לא הסתדר. לונה הייתה עצובה, ובכתה מעומקי הנשמה. אבל אז, אחרי רגע אחד או שניים, היא פקחה את העיניים, נגבה את הדמעות, ואמרה בקול רם, אני סולחת לעצמי, אני רק בת אדם. ואז חייך אליה כל העולם.